נומי. מה? נשמע עכשיו הזקה, למה את יושבת כאן בפתח של המקלחת? כי נשמע הזקה, אז אני זזה מהחלום. כן, כי אבל... את פה, ולכן אני זזה מהחלום. את מפחדת עליי או שאת לא נעים לך לא, ממני? לא, כי אני יודעת שצריך לשבת פה, אז אני יושבת פה. ו... לא, אני צריכה ללכת למקלט. אבל אני אמרת להם שאני לא אלך. למה את לא הולכת למקלט? אני לא רוצה להיות עם כולם. למה? כי אני לא אוהבת את זה. יש סיבה מיוחדת? יש כל מיני סיבות, אבל זה לא חשוב למה. אני לא רוצה להיות עם כולם, וגמרנו. טוב, ומה את אומרת על... על מה? מה, זה מעורר בחלחלה הזקות או מה? לא, מעורר בגועל נפש. הזקות? את רוצה אני לש... חיכיתי, חשבתי שכבר מזמן זאת. אני חשבתי שיהיו, כי שם שמח ב... אז לכן חשבתי שזה כבר מזמן, זה לא הפתעה בשבילי. שמח בלשון סגי נהור כמובן. לא, זה לא הפתעה, כי חשבתי שזה יהיה. אני הייתי בטוחה שזה יהיה. לו את ראש ממשלה, מה היית עושה? שלום עם הערבים. דבר ראשון, מגיע לידי הסכמים הערבים עם השכנים שלנו. זאת אומרת, הערבים מדברת על עזה ועל כל המקומות. תגידי, בצוק איתן, כשהיו כאן הזקות בבאר שבע, גם לא הלכת לממד? אף פעם לא. השתדלתי להיות עם כל האנשים שם. למה את לא רוצה להיות איתם? לא רוצה, אין לי חשק. לא רוצה. פשוט מאוד, לא רוצה. טוב לי בחדר שלי, מרה לי בחדר. נכון. טוב, אני עכשיו מצלמת את זה, את ה... זה קיבלת מג'יאן ויונס, נכון? זה קיבלתי גם. את השטיח, זה שטיח תפילה. יפה. הם נתנו את זה גם לך, ג'יאן ויונס? כן. הם חשבו שתתפללי? לא, הם יודעים שאני לא מתפללת בכלל. טוב, אני רואה שהשיחה הזו לא הולכת לשום מקום. תגידי, מתי את חושבת שנוכל לצאת מהממד שלך? ש... אני, אם את לא היית פה, אז לא הייתי יושבת כאן. היית ממשיכה לשבת שם, על הקורסה כן. מתחת לחלון? כן, כן. טוב. מתי את חושבת שנוכל לחזור לשגרה, כשנשמע את כולם מדדים חזרה שאת לחדרים? שאת תגידי לי. שאני אגיד לך? כן, מצדי עכשיו. שאני אשב שם? כן. בסדר. יאללה.